השחקנים שמכירים את הליגה הבלגית כמוך, וקודם כל איך יוצאים ממה שקרה אתמול עם הראש קדימה? זה פשוט מאוד, צריך להישאר מאוחדים, אין מה לעשות, אתמול, המשחק שהיה אתמול כבר נגמר, עכשיו אנחנו חושבים רק על המשחק את בלגיה, לבוא מאוחדים, מלוכדים, לעבוד קשה, ואנחנו מאמינים בעצמנו. זו נבחרת טובה מווילס להרבה. על הנייר יותר טובה, אבל מבחינתנו זה לא משנה, אנחנו נבוא לעשות העבודה שלנו, אנחנו התכוננו לבלגיה, אנחנו מתכוננים ואנחנו נבוא מוכנים. רמי, כשחקן מצליח בכדורגל הבלגי, מה אומרים הבלגים על המשחק הזה? אני אומר לך את האמת, אני לא יודע, אני יודע שהם התרכזו במשחק הראשון כמו שאנחנו התרכזנו במשחק הראשון. אתמול אחרי המשחק דיברו איתי תקשורת בלגית, ככה שאני יודע שהם לא מזלזלים בנו. אומנם ציפו שתהיה תוצאה אחרת אתמול, אבל אין לי ספק שהם לא יזלזלו בנו. רמי, היה לנו בעיה נגד ווילס בצד הפיזי, בעיקר, והבלגים לא פחות פיזיים, אולי אפילו יותר, איך אפשר להתמודד עם זה? הפיזיות לפעמים זה עניין של מוטיבציה. הכדורגלן הישראלי הוא תמיד היה קצת נחות מבחינה פיזית, אבל ברגע שאתה נותן את הלב ואת הנשמה, אז אתה לא רואים את הפערים, וזה מה שאנחנו נצטרך להביא מחר. רמי, התחושה בנבחרת שאם לא מנצחים מחר, אולי הסיפור גמור, לאור זה שצריכים לשחק שלושה משחקי חוץ מאוד קשים מול בלגיה, ווילס ובוסניה? אני חושב שהסיפור אף פעם לא גמור, אנחנו לא ממהרים לעשות חישובים, כמו שאמרת, אנחנו רק באמצע הדרך, ככה שלא משנה איזה תוצאה תהיה מחר, אנחנו לא נעשה סיקום כבר אחרי המשחק. באופן אישי, אתה יודע, איתן טיבי לא יכול לשחק, ומן הסתם אתה הופך להיות מועמד ריאלי לפתוח לצידו של בן חיים, נגד הרבה מאוד שחקנים שאתה מכיר גם באופן אישי, כאלה ששיחקו בבלגיה וכאלה שלא. זה לא ספק, אני מצפה לשחק. אני בכושר טוב, הכושר הכי טוב בחיים שלי אולי. נגד חלוצים שכבר שיחקתי נגדם בעבר, ככה שאני חושב שאני אוכל לעשות את העבודה, ואם המאמן הלאומי יחליט לשים אותי, אני אעשה את המקסימום.